יקרים לי מאוד. אני שולחת לכם גלויה זאת כדי לשלוח לכם את ברכותיי, את אהבתי ואת כל נשיקותיי. אל תכתבו לי בינתיים. אני מרגישה מצוין, הן בגופי, הן בנפשי. אתם יכולים להיות רגועים לגביי תמיד. היו חזקים והאמינו כי האל ברוך הוא ישמור עלינו תמיד. כשרק אוכל, אכתוב לכם שוב. אבל גם אם יעבור זמן רב, אל תדאגו. נתראה בקרוב. לכם כל מחשבותיי. נינה. מוצא הגלויה, אנא שלח גלויה זו בדואר.